קודם כל אני רוצה להגיד שהניצחון הזה מוקדש למנכ״ל שלנו איתמר צ'יזיק, משתתפים בצערו. ניצחון קשה, ניצחון של אופי, קיבלנו אדום. גם אני לפני שבעטו את הפנדל באתי לגולס, אמרתי לו אנחנו מנצחים את המשחק הזה. אימנו, עבדנו קשה, וברוך השם, ניצחנו. כן, אנחנו ממש רצינו את הניצחון הזה. באנו מוכנים, מפוקסים, אבל האדום הזה והפנדל שינו קצת את המשחק. 10 שחקנים קשה להניע, כמו ב-11. אני שמח מאוד שניצחנו. כשיניב קטן נמצא בפנים, אז הוא ממש מחבר את כולם. ב-10 שחקנים הוא חיבר את כולם, הוא עודד את כולם. הוא עזר לנו להאמין בעצמנו, וברוך השם משתלם. יש לנו קודם כל את לרנקה. אנחנו מקווים לעלות שלב, ננצח שם בעזרת השם. ואחרי זה יש לנו את הפועל. בעזרת השם נמשיך בניצחונות ונגיע לאיפה שאנחנו צריכים להיות. היום שיחקנו נכון לפי דעתי. כשאני אומר נכון, שיחקנו אפילו יותר טוב מהחצי הראשון. בחצי הראשון היינו עם 11 שחקנים ושיחקנו קרוב לשער שלנו ואיבדנו כמה כדורים ולא שמרנו על ריכוז. ומהרגע שנשארנו עם 10 שחקנים, הדילמה שלי הייתה בדרך כלל כש10 שחקנים להוציא אחד משחקני התקפה ולהכניס מגן זה הטבעי ביותר. ואמרתי שהמשחק הוא מאוד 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 צעיר, כאילו לעצמי, בוא נחכה קצת, נראה איך אנחנו מתקדמים ונגיע לחצי, ובחצי גם להכניס את ימפולסקי ולא את אלי שהוא מגן טבעי ממחשבה ומגמה שיהיה לנו אנשים שיוצאים קדימה. ובאמת בחצי השני, ברגע שעברנו ל-4-4-1, אולי אפילו לא נפגענו בהתקפה, כי אנחנו הגענו ליותר הזדמנויות מאשר אקו. שיחקנו בחוץ, התכווצנו ושיחקנו בצורה מאוד מאוד מסודרת, ואקו, למרות שהיא קבוצה טובה ומהירה, היא כמעט לא הגיעה להזדמנויות. כל החצי השני. זאת אומרת, המשחק היום מלמד שקבוצה כמו שלנו, שרצה לאליפות, צריכה לדעת לנצח בשיניים אם צריך, וגם אם אנחנו משחקים בבית, מה שבדרך כלל אנחנו לא מספיק סבלנים, היינו סבלנים, וזזנו את הכדור בשקט, ובאנו להתקפות שלנו בצורה מסודרת, חבל שלא עשינו עוד שער אחד או שתיים שהיינו שווים, אבל באופן כללי היום השחקנים נתנו מעצמם וגם שיחקו נכון עם שכת. אני חושב שקודם כל אנחנו בכיוון הזה. כל המשחקים האחרונים שלנו מלמדים שבהרבה דקות אנחנו רואים קבוצה שהקרוב לוחץ על הכדור, שהמרחקים הם טובים. מצד שני, כשהכדור אצלנו, אנחנו מזיזים אותו יותר טוב. גם בירושלים עשינו את זה, וגם בירושלים שיחקנו בסבלנות, ויצאנו על המהירות שלנו להתקפות מסודרות, לא הייתי אומר, לא, התקפות מעבר מאוד מאוד מהירות ומסודרות, וזה קו שצריך להימשך, לשמור על הרביעיות שלנו כל הזמן, לרוץ. יש לנו אפשרויות גם להחליף, ואם נמשיך ככה, אז אנחנו גם נעשה עוד ניצחון ועוד ניצחון, אבל הכי חשוב, אנחנו נהיה יותר חזקים, כפי שהיינו היום, לראות יותר חזקים. זה חלק מהתהליך שמכבי חיפה צריכה לעבור, לא סיימה, צריכה. היא עוברת, אנשים מבינים שבליגה כמו שלנו, אנחנו רואים את קריית שמונה, ואני ראיתי את כל המשחק היום, אני רואה גם את המשחקים האחרים. אי אפשר לנצח משחקים רק על טלנט, רק על כישרון. צריך לעבוד במגרש, וצריך, כשהכדור נמצא אצל היריב, להיות בעמדות ולעשות כל מה שנדרש כדי שהקבוצה תיראה כמו היום ותכבוש יותר שערים.